מדוע בני האדם שותים כל כך הרבה חלב? ואם כל היונקים מפיקים חלב, למה אנחנו מעדיפים סוגים מסוימים של חלב על פני אחרים? חלב הוא הדבר הראשון שאנחנו שותים, והודות לפיתוח בתחום הייצור ולמגוון של מוצרי חלב בשוק, אנו יכולים לצרוך אותו באין-ספור צורות. התפקיד העיקרי של חלב הוא לספק לרח הנולד את כל הצרכים התזונתיים שלו. למעשה, בגלל שחלב מכיל את כל חומרי המזון החיוניים להתפתחות וגדילה, חלבונים, פחמימות, שומנים, ויטמינים, מינרלים ומים, חלב הוא הדבר היחיד שתינוק צריך לצרוך במשך ששת החודשים הראשונים של חייו. ההרכב הייחודי של החלב משתנה בהתאם לגורמים כמו מין, תזונה ומיקום. לדוגמה, איילי הצפון בחוג הארקטי. מפיקים חלב עשיר באנרגיה שמכיל כ-20% שומן, בערך פי חמישה מאחוזי השומן בחלב של בני אדם או פרות, כדי לעזור לצאצאים שלהם לשרוד באקלים הקשה והקפוא. אז איך חלב נוצר? בתהליך הפרשת החלב הייחודי ליונקים, סוג מיוחד של תאים מפרישי חלב, הנקראים המוציטים, מסתדרים בשכבה יחידה סביב נודיות בצורת הגס. התאים האלו סופגים את כל מרכיבי החלב ויוצרים טיפות זעירות של שומן. על מבנים שנקראים רטיקולות אנדופלסמטיות חלקות. הטיפות מצטרפות זו לזו ולמולקולות אחרות, ואז מופרשות ונאגרות בחללים בין התאים. בסופו של דבר, בלוטות החלב מפרישות את החלב דרך שדיים, עטינים, או במקרה הנדיר של הברווזן, דרך תעלות בבטן. למרות שלרוב התהליך הזה קורה אצל הנקבות, יש כמה מינים, כמו עטלפי הפירות מסוג דייק, עיזים ואפילו חתולים, שאצלם גם הזכרים יכולים להפריש חלב. שותי חלב בעולם צורכים חלב בפלו, עיזים, כבשים, גמלים, יקים, סוסים ופרות. כמעט כל בעלי החיים האלה הם מעלי גירה, סוג של יונקים עם קיבה בת ארבעה חדרים שמייצרים כמויות גדולות של חלב. מבין אלה, פרות הן החיות הקלות ביותר לביות, והן מפיקות חלב שניתן להפריד בקלות לשמנת ונוזלים, שיש לו תכולת שומן דומה לחלב האנושי. בסביבה הטבעית שלהם, יונקים מפרישים חלב כשהוא נדרש עבור צריכה מיידית של הצאצאים שלהם, אך בגלל הדרישות של הצרכנים עצמאים, תעשיית החלב משתמשת בשיטות להעלאת התפוקה, הארכת חיי המדף ואספקת מגוון של מוצרי חלב. במחלבה, מכונות צנטריפוגה מסובבות את החלב במהירויות גבוהות, מפרידות את השומן הפחות דחוס מהנוזלים וגורמות לו לצוף למעלה. לאחר שמסירים אותו, השומן הזה, שידוע כשומן חמאה, יכול לשמש במוצרי חלב כמו חמאה, שמנת וגבינה. בנוסף, ניתן להחזיר אותו אחר כך לנוזל ביחסים שונים, כדי לקבל חלב עם אחוזי שומן שונים. לחלב עם שומן מלא, שלפעמים מתייחסים אליו כחלב מלא, מוסיפים 3.25% שומן חמאה, בהשוואה ל-1% עד 2% בחלב מופחת שומן, ופחות מחצי אחוז בחלב דל שומן. כדי למנוע מהשומן להיפרד שוב מהמים, התערובת עוברת תהליך הומוגניזציה בלחץ גבוה. לפני שהחלב מגיע למדפים, הוא בדרך כלל עובר גם טיפול בחימום כדי להפחית את כמות היצורים המיקרוסקופיים שבתוכו. זהו תהליך שמבוצע בהוראת הממשלה, אך אנשים שאוהבים חלב לא מעובד טוענים שהוא מפחית את הערך התזונתי של החלב. כשחלב מתקלקל זה קורה בגלל שיצורים מיקרוסקופיים אוכלים ומפרקים את חומרי המזון שבחלב. התהליך הזה גורם לשומן להתאסף לגושים, והמוצר כבר לא נראה כל כך מעורר תיאבון. ותוצרי הלוואי של הסעודה של היצורים האלה הם חומרים בעלי טעם וריח נוראים. אבל יש בעיה גדולה יותר. חלב לא מעובד יכול להכיל יצורים מיקרוסקופיים שגורמים למחלות קטלניות, וכדי להרוג כמה שיותר מהיצורים האלה ולשמור על החלב טרי לזמן ארוך יותר, אנו משתמשים בשיטה שנקראת פיסטור. גרסה אחת של התהליך הזה כוללת חשיפה של חלב לחום גבוה למשך 30 שניות. גרסה אחרת, שנקראת עיבוד בטמפרטורה גבוהה במיוחד או אולטרה-פיסטור, חושפת את החלב לטמפרטורות גבוהות ביותר למשך כמה שניות בלבד. לחלב שעובד בטמפרטורה גבוהה במיוחד, יש חיי מדף ארוכים הרבה יותר, עד 12 חודשים מחוץ למקרר, בהשוואה לשבועיים במקרר עבור חלב מפוסטר, זה בגלל שהטמפרטורות הגבוהות יותר מנטרלות הרבה יותר יצורים מיקרוסקופיים. אך טמפרטורות העיבוד הגבוהות עלולות להשפיע לרעה על הערך התזונתי ועל הטעם והמרקם של החלב. בסופו של דבר, הבחירה הזו נמצאת בידיו של הצרכן, על פי העדפות הטעם והנוחות שלו. למרבה המזל, יש הרבה אפשרויות בחירה בתעשייה שמייצרת מעל 840 מיליון טונות של מוצרים בכל שנה. הרגשתם פעם שאתם לא יודעים מספיק על גופכם? הרשמו לערוץ זה ולימדו על כל נושא, החל מהתקרחות וגדילת שרירים ועד... הסיבה לצמיחת שיער במקומות אקראיים בגופנו. המשיכו לצפות ולהיות סקרנים.